שלום, ברוכים הבאים להרצאה מספר 3. ההרצאה הזו אמורה להיות הרצאה קצת קצרה יותר, שכן היא דנה בנושא שאפשר להיכנס אליו פחות לעומק במסגרת הידע שיש לנו בינתיים, אבל היא חשובה מאוד ולכן בכל זאת רציתי לשים אותה במבוא. זו הרצאה שבעצם דנה ברעיון של אנרגיה תאית, או Cellular Energy. השתמשתי בכמה ספרי לימוד עבור ההרצאה הזאת, בין היתר פיזיולוגיה, ביוכימיה וגם כן ביולוגיה של התא. אתם רואים שזה מתחיל להיות כבר נושא שהוא כבר הרבה יותר יישומי, שאנחנו גם משתמשים בספר של פיזיולוגיה. אז בעצם מה אנחנו דנים בהרצאה שלנו? אז קודם כל, מהי אנרגיה תאית בכלל? אנחנו נבין כאילו מה מטבע האנרגיה, מה זה אומר שיש לתא אנרגיה לעבוד או לא. איך בכלל המטבע הזה משומש? זאת אומרת, יש איזשהו מטבע, איך אני מחליף את האנרגיה הזו בפעולה שאני רוצה לעשות, באיזשהו אנזים שרוצה לפעול או באיזשהו מנגנון אחר שצריך לקרות. איזה תהליכים בעצם דורשים אנרגיה? כי כן, לא כל התהליכים דורשים אנרגיה, אבל בוא נגיד שחלק גדול מהתהליכים כן דורש אותה. ואנחנו אפילו נדבר טיפה יותר לעומק על רעיון של איך שריר מתכווץ, שזה תהליך שבאמת דורש הרבה אנרגיה. אנחנו מרגישים את זה במהלך פעילות גופנית כל הזמן. אז קודם כל, מהי אנרגיה? ההגדרה הפיזיקלית לאנרגיה זאת היכולת לעשות עבודה. אז מהי עבודה? עבודה היא מבחינתכם כמו להזיז אובייקט ממקום למקום, או לשנות מבנה של איזשהו משהו. כל דבר שצריך להשקיע מאמץ בשביל לעשות אותו במידה כזו או אחרת, אנחנו נגדיר אותו כעבודה. כמובן שההגדרה הפיזיקלית לעבודה היא הרבה יותר ספציפית מזה, אבל לצורך העניין שלנו זה לפשט את זה בצורה לא רעה. ויש לנו כל מיני סוגים של אנרגיה, ויש פה תמונה שמראה שיש לנו אנרגיית חום, יש לנו אנרגיה קינטית, יש אנרגיה פוטנציאלית, אלקטרומגנטית, יש הרבה סוגים שונים של אנרגיה, ובמקרה של הביולוגיה יש שימוש בכמה סוגי אנרגיה, כשהעיקרית ביניהם היא אנרגיה כימית. עכשיו, אנרגיה כימית היא האנרגיה שעטורה בתוך קשרים כימיים, זאת אומרת שיש מולקולה שיש לה קשרים כימיים, זה בעצם מה שמאפשר לאטומים שונים להיות אחוזים ביחד, מה שנקרא בקשרים כימיים, ולשבור את הקשרים הכימיים האלה הרבה פעמים מספק הרבה אנרגיה. וזה מה שהביולוגיה מנצלת הרבה פעמים. אז קודם כל נגיע מהו מטבע האנרגיה של התא. ומטבע האנרגיה של התא נקרא גם ATP, אדנוזין טריפוספט. אפשר לראות שאת המולקולה הזאת פה לא רלוונטי המבנה שלה יותר מדי, פרט למה שאנחנו רואים פה, השלושה פוספטים האלה שהם צמודים אחד לשני. אפשר לשים לב שיש את המינוסים האלה פה. המינוסים האלה בעצם מראים שיש לקבוצה הזאת, יש מטען שלילי. ואנחנו יודעים שמטענים זהים דוחים אחד את זה. ואנחנו רואים שבעצם יש לנו פה שלוש קבוצות שהן טעונות שלילית אחת סמוך לשנייה, וזה יוצר בעצם רצון לקשר הזה להישבר. והקשר הזה הוא בעצם עתיר מאוד באנרגיה, וזה יהיה גם המטבע האנרגיה שאחרי זה התאים שלנו ימירו במרכאות בשביל לבצע פעולות. אז ברגע שאני שובר את המולקולה הזו, זאת אומרת אני מסיר את אחת מהקבוצות האלה, או אפילו שתיים מהן, זאת אומרת אני אשאר רק עם קבוצה אחת, אז ה-ATP או אדנוזין טריפוספט, שלושה פוספטים, יהפוך ל-ADP, דו-פוספט או מונופוספט, תלוי כמה פוספטים שחררתי. כל שחרור כזה משחרר את אנרגיה, שהאנרגיה הזאת תאפשר לתא לעשות עבודה. אז אנחנו יודעים שזה משומש על ידי המון תהליכים שונים בתא, ואנחנו גם תכף נגיע לאלו מהם משתמשים בזה. אז קודם כל, איפה מיוצר ATP בכלל? אז ATP מיוצר בתוך המיטוכונדריה, שהמיטוכונדריה זה בעצם העברון, דיברנו עליו בפרק הראשון שדיברנו קצת על עברונים, המיטוכונדריה זה העברון שמייצר את האנרגיה של התא. והאנרגיה של התא, אז אמרנו, היא בצורה של ATP. היא מספקת את רוב ה-ATP שיש לתאים, לא את הכל, נגיע לתהליך אחר שגם כן מספק חלק, ויש לה חשיבות גבוהה ספציפית המיטוכונדריה גם בתהליכים אחרים, כמו למשל באפופטוזיס, התהליך שבהם התא בעצם הורג את עצמו, כי לתאים גם כן יש איזשהו משך חיים נורמלי שהם צריכים לעבור, לפני שהם צריכים להרוג את עצמם, שכן אם הם לא עושים את זה, זה יכול לפעמים להפוך להיות סרטן, אז למיטוכונדריה יש תפקיד חשוב גם בזה. זאת אומרת, היא לא רק מייצרת אנרגיה לתאים. עכשיו, משהו שלא ציינתי בפרק הקודם של אנזימים, כי לא כל כך עשיתי לזה הכנה טובה, היא שהרבה אנזימים דורשים אנרגיה. דיברנו שהאנזימים מזרזים ריאקציות כימיות מאפשרות להן בכלל להתרחש בסדרי זמן הגיוניים, אבל הרבה אנזימים דורשים ATP כדי לעבוד. זאת אומרת, האנזים לא יכול לקחת מולקולה א' ולהפוך אותה למולקולה ב', אם אין את המטבע האנרגיה זמין הזה כדי לאפשר לריאקציה הזו להתרחש בכלל. אז פה לקחתי דוגמה למשל לחלבון שנקרא בעצם לקומפלקס חלבוני גדול, שנקרא פרוטאוזום. הפרוטאוזום זה בעצם פח הזבל של חלבונים בתוך התא. אחרי שאתה מייצר חלבון והוא עושה את העבודה שלו, נניח וזה אנזים, אחרי מספיק זמן החלבון הזה בדרך כלל עובר דגרדציה או בעצם פירוק, ואנחנו מייצרים אותו מחדש. אנחנו בעצם לא סומכים על זה, התא לא סומך על זה, שאותו חלבון יישאר לאורך זמן. אולי יהיו בו פאקים וכל מיני דברים, זאת אומרת אני רוצה לייצר אותו מחדש, אני יודע שכשאני מייצר אותו מחדש הוא בטוח טוב. אז הפרוטאוזום זה בעצם פח הזבל, ובחלק העליון של הפרוטאוזום יש כמו מיני 6 יחידות כאלה שהן נראות כמו קאפ, כמו כובע על גבי הפרוטאוזום עצמו, והאזור הזה בעצם
לוקח ATP, הוא בעצם צורך ATP, או גם קצת בשפה יותר מדעית עושה הידרוליזה של ATP, מפרק אותו ל-ADP, ובעצם הפירוק הזה מאפשר לו לקחת חלבון ולפרום אותו, והפרימה הזאת היא מאפשרת לו אחר כך גם לפרק את החלבון לגמרי, לחלקים קטנים יותר, שאחרי זה יוכלו להתפרק ולעבור שימוש חוזר ביצירה של חלבונים חדשים. אז זה אנזים שדורש הרבה ATP, כי בעצם הפרימה הזאת היא תהליך שדורש הרבה אנרגיה, לקחת את הקשרים הכימיים ולפתוח אותם ולפתוח את החלבון, אז זה דוגמה נגיד קלאסית לשימוש ב-ATP. עכשיו גם שרירים אמרנו שהם תהליך או קיבוץ השריר הוא תהליך שדורש המון אנרגיה, ואנחנו רואים שיש לנו פה אגב תמונה במיקרוסקופ אלקטרוני, אפשר לראות סיב של שריר, אמרנו שריר זה בעצם יחידה מאוד גדולה של המון סיבים שהם יושבים בבנדלים מאוד מאוד צפופים אחד על השני, ואפשר לראות פה עצב, תא עצב בעצם, תאי עצב שבעצם כל תא עצב בעצם תופס איזשהו סיב של שריר ובעצם דואג להיות זה שאחראי על הקיבוץ של השריר, זאת אומרת אנחנו יודעים שהעצבים מאפשרים לשרירים להתכווץ על ידי סיגנל חשמלי, ובעצם היחידה הפעילה של השריר, או בעצם היחידה שבעצם עושה את התהליך של הקיבוץ, נקראת גם סרקומר, ואפשר לראות שהיא בנויה משתי יחידות עיקריות שנקראות מיוזין, מיוזין זה החלק הזה פה במרכז, ואקטין, החלק הדק פה למעלה. בעצם המיוזין והאקטין הם אלה שעוצרים את הקיבוץ. איך זה קורה? אפשר לראות שלמיוזין יש ראשים קטנים פה, שהראשים האלה הם משתמשים ב-ATP, כדי בעצם לקחת את הפילמנטים או את היחידות של אקטין, הדק הזה למעלה, ובעצם לקרב אותו. תנסו לדמיין שזה כאילו נהיית תנועה שמזכירה ככה, את הדבר הזה. הקירוב הזה הוא מה שמאפשר לשריר שלנו להתכווץ, והוא דורש המון ATP. זאת אומרת, זה לא סתם במהלך פעילות גופנית, יש גבול כמה אפשר להתאמן לפני שמרגישים שבעצם אין יכולת יותר לכווץ את השריר. אז איך התאים מפיקים ATP? אמרנו זה קורה במיטוכונדריה, אבל אוקיי, אבל איך התהליך הזה קורה? אז התהליך עצמו מחולק לשני שלבים, אחד שמתרחש בתוך הציטופלזמה, או אמרנו זה הנוזל של התא, לא בתוך עברון מסוים, זה נקרא גם גליקוליזה או גלייקוליסיס, זה בעצם השלב הראשון ביצירה של ATP. בשלב הזה אנחנו לוקחים סוכרים, בדרך כלל גלוקוז, אבל אפשר זה יכול להיות גם גלקטוז או פרוקטוז, ואנחנו בעצם מריצים אותם הרבה ריאקציות כימיות בעזרת אנזימים שונים, שבסוף אנחנו מקבלים בנטו, זאת אומרת אחרי שעברנו את כל התהליך הזה, אנחנו מקבלים נטו של שני ATP, ושני מולקולות שנקראות פירובט. עכשיו שני ATP זה ממש מעט, אבל השני מולקולות פירובט האלה אנחנו נשתמש בהם ונמשיך לייצר מהן עוד ATP בתוך המיטוכונדריה. אז אנחנו רואים שפה הגלוקוז, הדיאגרמה העליונה זה גליקוליזה ממש, ובדיאגרמה התחתונה אפשר לראות שבאמת אחרי הגליקוליזה קיבלנו פירובט. עכשיו התוצר שהתרחש לנו, בעצם התהליך שהתרחש אחרי פירובט, תלוי האם יש לנו חמצן או אין לנו חמצן. במצב סטנדרטי שבו יש לנו הרבה חמצן, נניח שאנחנו במנוחה, הפירובט הזה ייכנס למיטוכונדריה ויעבור תהליך חמצון מלא, שבו נשתמש בחמצן, וניצור בערך 30 ומשהו ATP, זאת אומרת זה תהליך מאוד יעיל. מה הבעיה? שכשאנחנו למשל בפעילות גופנית מאומצת, אין מספיק חמצן בתוך הרקמה, כדי לחמצן את הפירובט עד הסוף וליצור את ה-30 ומשהו ATP, ואז נוצרת מולקולה שנקראת לקטט. עכשיו לקטט זה בעצם מה שאנחנו מרגישים, זה בעצם חומצת חלב בתוך השריר, שאנחנו מרגישים את התחושה השורפת הזאת והלא נעימה, זה נגרם בגלל לקטט. בעצם גורם לשריר להיות יותר חומצי, וזה גם כן לא מאפשר לו להתכווץ ביעילות. עכשיו הסיבה שאנחנו ממירים את פירובט ללקטט, זה בגלל שאנחנו מנסים למחזר איזה שהן מולקולות בדרך בתהליך התסיסה הזאת, בשביל להשתמש בה שוב פעם, כדי להמיר עוד פעם גלוקוז לפירובט, ללקטט, לחזור חלילה. זאת אומרת, זה איזשהו תהליך שאתה עושה כדי לנסות להפיק אנרגיה גם במצב שאין הרבה חמצן. עכשיו, אורגניזמים אחרים, למשל שמרים מסוימים, יכולים בעצם לעשות תסיסה של פירובט לאתנול, וככה נוצר גם אלכוהול. אז אנחנו נותנים סוכרים, שמים אותם בתנאים ללא חמצן, לשמרים, או ליצורים, או למיקרואורגניזמים אחרים, ואפשר לראות באמת שהם יכולים ליצוס וליצור אתנול, או אלכוהול, או יש עוד המון תסיסות אחרות שקורות בטבע, ואנחנו יכולים לנצל אותם לתהליכים שונים. עכשיו, יש איזשהו מסלול שנקרא, או בעצם המעגל שנקרא מעגל קורי, שבעצם לוקח את הלקטט מהשריר, ומאפשר לנו בעצם להמיר אותה חזרה להיות גלוקוז, כדי שנוכל עוד פעם שאתה ישתמש בגלוקוז הזה. אז אפשר לראות נניח שיש פה שריר, שלקח גלוקוז, יצר ממנו פירובט בתהליך הגליקוליזה, והפירובט הזה עבר פרמנטציה להיות לקטט, כי אין מספיק חמצן בשריר, למשל עכשיו בזמן פעילות גופנית. הלקטט הזה יוצא למחזור הדם, ונכנס לתוך הכבד, לתאי הכבד, שבהם הוא מומר חזרה לפירובט, ומפירובט חזרה לגלוקוז, והכל חוזר, ואז הגלוקוז יוצא למחזור הדם, וחוזר לתוך התא שריר. אז זה סופר חשוב התהליך הזה, כדי לאפשר את הריסרקולציה, או בעצם את ההשבה של לקטט לגלוקוז, לתוך השריר, לאפשר לשריר להתכווץ עוד הפעם.
עכשיו זה תהליך גם כן חשוב כי הלקטט עצמו גם לא רק גורם לחומציות בשריר אלא הוא גורם למה שנקרא גם לקטיק אסידוזיס, שזה בעצם החמצה של הדם, כי לקטט זה דבר חומצי, אנחנו מרגישים את זה בשריר, אבל זה גם מחמיץ את הדם, אז יש צורך מאוד חשוב להוציא את המולקולה הזאת מתוך הדם לתוך הכבד, להפוך אותה חזרה לגלוקוז ולהחזיר את הגלוקוז לשריר. וזה בעצם איך שאנחנו מתגברים על הבעיה הזאת במהלך הפעילות גופנית שנוצר בלקטט. אגב זה תהליך שיכול לקחת כמה שעות אחרי פעילות גופנית לנקות את כל הלקטט שיש בשריר. וזה באמת מאפשר לנו להיות פעילים לאורך זמן. אז בעצם לסיכום, אז אמרנו שה-ATP זה מטבע האנרגיה שמאפשר לכל התאים שלנו לעבוד. יש תהליכים שדורשים יותר ויש תהליכים שדורשים פחות, אבל הוא קריטי בשביל לשמור על החיים ולאפשר להם להתנהל בצורה תקינה. רוב האנרגיה, רוב מולקולות ה-ATP שנמצאות בתוך התא מיוצרות על ידי המיטוכונדריה בתהליך שמתחיל בכל מקרה בשימוש בסוכרים. אמרנו גם יכול גלקטוז, גם פרוקטוז, גם גלוקוז, אבל בסופו של דבר זה מתחיל בסוכר. ושרירים לא יכולים להתכווץ אם אנחנו לא נספק להם ATP באופן רציף. ראינו את זה במעגל קורי שמספק להם חזרה מהלקטט את הגלוקוז חזרה שהם התכווצו, וראינו שגם בכללי התאים שלנו יכולים לעשות מה שנקרא פרמנטציה או תסיסה לקטית כדי לקחת מולקולות פירובט בהיעדר חמצן ולהפוך אותה ללקטט כדי בכל זאת להפיק עוד קצת ATP ולאפשר לייצר מולקולות שאנחנו צריכים כדי שהתהליך הזה יחזור חלילה ונמשיך לתפקד. אז תודה רבה שצפיתם. שוב, זאת הייתה הרצאה קצת טכנית, אבל גם כן חשוב להבין את הקונספטים האלה, כדי שכשנעבור לנושאים הקצת יותר גדולים בהמשך, שאני אדבר על המונחים האלה, אז הכל יישב ברור וכמו שצריך. אז תודה רבה שצפיתם, ואתם מוזמנים להשאיר המלצות, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. תודה רבה.